העולם לא חיים בארץ ישראל. היו תקופות שארץ ישראל הייתה מרכז יהודי מאוד חשוב, היו תקופות לא בגלל איזושהי רדיפה או איזשהו אילוץ חיצוני שבבל הייתה חשובה מיותר. היו תקופות שבארץ ישראל הייתה מידה כזאת או אחרת של עצמאות או אוטונומיה. היו תקופות שהעצמאות או האוטונומיה הזאת לבשה לבוש פוליטי יותר. אנחנו מאוד אוהבים לדבר על תקופת החשמונאים. מרבים לפחות לעשות את זה. היו תקופות שהאוטונומיה הזאת לבשה משמעות הרבה פחות פוליטית, ואולי הייתה משמעותית הרבה יותר, למשל בתקופת רבי יהודה הנשיא וסביבתו. היו תקופות שהקיום היהודי בארץ ישראל היה מאושר, והיו תקופות שהייתה בו אומללות רבה. אבל יש לנו רצף שמתחיל שם איך שנבין בדיוק את חורבן הבית הראשון, אני אינני היסטוריון בוודאי לא של התקופה ההיא, ונמשך בגלים שונים ואחרים ומשונים עד לימינו. רבי יהודה הלוי היה זה ששם בפי מלך כוזר האגדי, הדמיוני, שאותו הוא מגייס לרומן, לפיקשן הפילוסופי שלו, את הטענה, אל תבלבלו את המוח על זה שאתם כל כך אוהבים את ארץ ישראל, כבר מאות שנים אתם יכולים לבוא לארץ, ואם אתם לא באים אז כנראה שזה לא מה שאתם רוצים לעשות. אחד משני המקומות היחידים שבהם בכל הרומן הזה הקול של רבי יהודה הלוי נשמע דרך גרונו של המלך ולא דרך גרונו של מחבר. ולכן המילה גלות שלישית היא במודע, אני יודע את כל מה שאני אמרתי עכשיו, זאת לא שאלה שמוטלת בספק, בוודאי לא בשיחה בינינו. ולכן המילה גלות שלישית היא מילה ערכית. היא לא מילה היסטורית, מילה אנטי-היסטורית. והיא מדגישה את העובדה הניצחת שהגלות הזאת שאני מדבר עליה היא לא רק גלות ישראלית מאוד, היא גם גלות ציונית מאוד. יש את המושג גלות שנייה, במובן הזה טבעה בכל עוז הציונות, לקחה אותה מרבדים מסורתיים, ורצתה להפוך אותה למרכז בין השאר כדי להאדיר את תקופת הבית השני, הפעם הקודמת שבה הייתה לנו מדינה יהודית וכל מה שהנרטיב הציוני אומר. וכוננה בחינוך שקיבלנו בארץ, בספרות, ברטוריקה, את התודעה של גלות ראשונה, גלות שנייה, בערך כמו שיכלו ברגעים מסוימים לשאול מה יקרה עם הבית השלישי. ולכן השותפות, ואת זה אני כן אספר לכולם כאן חיים, שותפות בינינו היא שותפות יהודית מאוד, כן, גם הגותית מאוד, זה איכשהו המחלה ששנינו קצת חולים בה. היא שותפות ישראלית מאוד, והיא שותפות שבשבילה דווקא הידיעה של המילה גלות שלישית אין שום משמעות היסטורית, אומרת שהמונח הזה, הגלות השלישית, הוא בעל משמעות תודעתית וערכית ואקסיסטנציאלית כל כך גדולה. ולכן כל כך מתאימה העובדה שכדי להשיק את הספר הזה, אתה נמצא במרחק של אלפי קילומטר מהמשפחה, זאת במובן מסוים המולדת הראשונה, ולא רק הספר, אלא גם השפה שבה אנחנו מדברים עליו רחוקה מאוד מן הלשון שבה אתה מתקיים והוגה וכותב בכל ימיך. ושני הדברים האלה, השם של שם והכאן של כאן, והשם של כאן והשם של שם, זאת אומרת, שני הכתבים ושתי זוויות הראייה האלה, כולל אימתה, זה כנראה גם מה שיצמיח את הספרים הבאים שלנו.
אנחנו מצלמים כי חיים בא אלינו בלי קלר, ובלי אלמה וכרמל, אז אנחנו נשלח להם צילום של הערב הזה. מקסים. תודה רבה, פרופסור אמיר. ואני אקרא למוזיקאים, הוא פה שהם ברור. גם, אני חושב שאנחנו יכולים טיפה להצטופף לשעות כיסאות. נורא שמח שאנשים עובדים מאחור, אבל יש עוד מלא כיסאות כאן. אתם רוצים טיפה... שנייה אחת שלא עשו לכאן, זה בעצם שבוע. לא מפחידים. זה נורא כיף שצפו. כמה זה מפחיד שלא יהיה צפו. טוב, יש ג'ייסון? אני לא בטגר. עמדת מספיק. יש שם כיסאות. יש אפילו עוד. הוא כתב כבר את השיר שלך. לא, ביקשתי משמוע על משהו שימצא לי במורה. יש לזה את הספר בעד? אתה צריך שהוא יקרים. ויש לך את כל ה-PDF? צילומי שיר ישראלי, מי שישראל בא לו להצטרף לשיר מוזמן. שיר המדינה. נראה אם תסתכל. צריך עוד?
דוקטור דני דור. יאללה. שזה איתו זה לא דניאל? תראה, דני, יש לי בעיה. במה שחיים שלח לי, כתוב לי דוקטור דניאל דור. אין סיכוי שיכול לקרוא לך דוקטור דניאל דור. חבר'ה, דני. עכשיו, דני כמו דני, ישר רוצה לצרק קטנה, הוא שינה את השיר שהוא רוצה לדבר עליו. אז יכול להיות שכתב לי איזה 40 פלוס למצוא אותו פה על ה-PDF. מה, הוא חבור בספר? אני אחפש על אמרתי שאתה צריך את האחרון. אז זהו, אז אני רק עכשיו קראתי לי. אבל אני לא רציתי לחפור אותה לשם. כיף גדול להיות פה. וגם יש עבר עם חיים, לא בבית ספר, אלא בכל מקומות, אבל אנחנו לא ניכנס לעניין הזה. אני רוצה להקריא שיר ולנצל אותו כדי להעיר הערה יחסית קצרה על הדברים המאוד מעניינים שנאמרו כאן על ידי דוברים לפניי בכל מה שנוגע לשאלת הגלות השלישית, ואז אני רוצה להאריך קצת יותר ביחס לשיר האחרון, כי אני רוצה לדבר על זה השיר האחרון, בדיוק. אני רוצה לדבר, אבל אתה תיתן לי קודם את השיר הראשון, אתה... לא משנה, אני אקריא, אז תוריד את זה, אני אקריא בלי מסך. תן לי את של מי השמש הזאת. הוא כבר כתב את השירים, עזוב, תביא לי של מי השמש הזאת. זה שיר שחיים הקדיש לי, אז אני קצת לא אצליח לפספס את ההזדמנות הזאת של להקריא אותו, ואני אולי נתחיל בזה שאני אקריא אותו, אבל אני רוצה להגיד חצי מילה על ההקראה. נאמר קודם, אצל חיים צריך למצוא פיסוק, ואני, לפחות כפי שאני קורא את זה, מבחינתי, איפה שאין פיסוק אז אין פיסוק בכוונה, כלומר, ההתעסקות בפיסוק היא חלק ממה שהשיר מנסה להגיד, ואני ארחיב על זה כשאני מדבר על השיר הבא, אבל בינתיים את זה אני רוצה להקריא, ואז להגיד משהו על ענייני הגולה. של מי השמש הזו? של מי השמש הזו לפתע ביום רוח קרה והאור המציץ בחלון כמו מבעד למחיצה? בהיר הוא היום ושבת הוא היום ופליאה והללויה ובכלל ועוד רגע קט אני נדלק ופורח אל הרחוב רוקד ושר בשמחה ומטלפן אליך שתבוא ונשב על כוס קפה בעבר הגינה כי טוב והירדן ייסוב ונבוא מדלג וניטה אצלי כאן ממש בגינה ומוריה עטויה סמלת שלג תחרה ממלמלת אל נחלי ארץ סייה והכרמל מרקד אל הים ונביט זה אל זה ונרוץ אל גליו בשמחה שכזו שפקדה לי שכחה רק שכחה שלא נאמר שתיקה בעיר מגוריי כאן הרחק בגולה. והשיר הזה חוץ מזה שהוא נהדר ואני מאושר נורא על זה שהוא שלי באיזשהו מובן, הוא גם יכול להגיד משהו שמבחינתי משמעותי בעניין שירי הגלות השלישית, בעניין המושג הזה של הגלות השלישית, יותר מהדיון על עצם שאלת הגלות, שאני חושב שימשיך, ואני חושב שחיים גם בדברים אחרים שהוא כותב וגם בשירים מתעסק בשאלה הזו כל היום וכל הלילה. אני חושב שהנקודה המרכזית והמשמעותית בשבילי היא העניין של השלישית, ושוב פעם לא בהכרח במובן של הדיוק ההיסטורי, אלא במובן שהאדם הגולה בגלות השלישית הוא כבר בין אם הוא ירצה ובין אם הוא לא ירצה ישראלי. כלומר, כבר ניבא איזשהו פער שאנחנו מתעסקים איתו, הוא קשה לנו, מעניין לנו, אולי לא כולם מרגישים אותו, אבל כבר יש את הפער הזה שנוצר היסטורית בין הישראלי היהודי לבין היהודי היהודי. כלומר, כבר כשחיים הגיע כישראלי לקהילה יהודית בארצות הברית, הוא כבר לא נטמע בה כיהודי כמו שיהודים נטמעים בין יהודים, אלא הוא כבר זר בקהילה היהודית במובן שהוא יהודי ישראלי. והדבר הזה משחק, אני חושב כל מי שמכיר את חיים ואת ההתעסקויות האחרות הרבות והמרתקות שלו, העניין הזה משחק תפקיד מכריע באיפה שחיים נמצא, ואני חושב שבמובן הזה, אם אני מסתכל על תולדות השירה העברית, יש בה כל מיני שלבים של התפתחות. הדבר הזה הוא שירי גולה של גולה ישראלי בקהילה יהודית במקום אחר שהיא לא ישראלית, והוא כמה שהוא יהודי כישראלי הוא לא יהודי כמו שהיהודים שם, ובמובן הזה
השמש הזאת שמציצה ביום הרוח הקרה, והאור שמציץ בחלון, כל המקומות האלה, כולל הריצה בשמחה אל הגלים, אלה מקומות שמדברים על ישראליות מאוד מאוד עמוקה, ישראליות מהסוג שכבר לא יכולה להשיל את עצמה, כבר לא יכולה להוריד מעליה את הדבר הזה כדי לחזור, כמו שהיה יכול להיות אולי ה-default proposition, לחזור ופשוט להיות יהודי אמריקאי, זה כבר לא אפשרי. ולכן הגולה היא כפולה ומכופלת והרבה יותר מעניינת בעיניי במובן הזה, ואני חושב שזה נושא לשיחה שאנחנו כנראה, כל מי ששותף כבר בשיחה הזאת סביב חיים, נמשיך כבר את השיחה הזאת לנהל עד שניפרד מהעולם הזה, כי זאת שיחה יסודית ומשמעותית, והיא גם לא תיגמר לעולם, כי אין בה פתרונות פשוטים. העניין הזה של הפיסוק, והאופן שבו כדאי, לדעתי, לקרוא את השירים כפי שהם כתובים, בא לידי ביטוי בשיר האחרון בספר ממש באופן מפורש, בתחילת השיר הנפלא הזה, שאומר, עת שיש להגיד, לומר מיד, לא להיכנע לחלוקת המשפט, כאן פועל תואר ותיאור מקום נוחת על אתר ועוד אתר במולדת רב מרחבית, הפועל מהלך על פני הזמן בו היית מרקד במובל לעתיד, יפה יותר לחבר מאשר להפריד בנדימה שמושרת על פני הלחי ההולכת ונכתבת בעת המשורר את המילים אל שולחן הכתיבה שמתרקם לתוך ליבי עזב בתחרית. משפט מאוד מאוד ארוך עם המון דברים, ואני רוצה שנייה להעמיק באיזשהו מקום שנוגע לשפה ולמהותה ולקשר בינה לבין שאלת החוויה שאנחנו חווים בחיינו, וללכת עכשיו באיזה 2-3 דקות הרחק מחיים, אבל בשביל לחזור לחיים ישר, אני רוצה להגיד משהו באופן מאוד מאוד סכמטי, ואז לחזור לפה. יש שאלה מאוד מאוד גדולה, והיא שאלת הקשר או היחס בין האופן שבו אנחנו חווים את המציאות שלנו, לבין האופן שבו אנחנו מדברים על החוויה הזאת. היחס הזה בין הרגע שבו אני צופה באיזשהו נוף מרהיב, ואין לי מילים בכלל להגיד מה אני רואה שם מרוב שאני נדהם ממה שאני רואה, ואז שנייה אחר כך החרדה הזאת, אבל לא יאמינו לי בבית, איך אני אספר על זה, ואז אנחנו מחפשים את המילים שבעזרתם נוכל לבטא את החוויה הזאת. השאלה של הקשר בין החוויה לשפה היא שאלה מאוד מאוד חשובה, ויש לה באופן נורא סכמטי, הייתי אומר,